זעם בטורקיה וקריאות מוות לישראל בעקבות אלחנן, תזכיר לי על מה יש עכשיו זעם בטורקיה וקריאות מוות לישראל? בדרך כלל המשט, לא? זה כבר היה. אולי על זה שפרס לא הסכים עם ארדואן? היה. אולי הזעם בטורקיה והקריאות מוות לישראל זה על זה שהעליבו להם את השגריר, לא? לא נראה לי. יש לי, על הבנייה בירושלים. לא, זה בחודש הבא. אני חושבת שהם זועמים על... הנה מצאתי. זעם בטורקיה וקריאות מוות לישראל בעקבות דוח טירקל שקבע כי צהל נהג כשורה בעת ההשתלטות על המרמרה. שלום לראש ממשלת טורקיה ארדואן. מה את רומזת? שרק אתם רוצים שלום תורגלינו? סליחה, אני לא התכוונתי ש... אתם לא תצליחו לרמות אותי. טורקיה חכמה. מוות לישראל! רגע, שנייה, מה ארדואן? תתנצלו! שנייה. אני מבינה שגם לכם הייתה ועדה שהגיעה למסקנות אחרות, אבל הסרט מאמת את הגרסה של צהל. זה בגלל שאתם מפרשים כל דבר בדרך שלכם, תורגלינו. מה זאת אומרת מפרשים בדרך שלנו? איזה פירוש יכול להיות לזה? זה ברור לגמרי. הרי ראיתם את החייל שיורד ממסוק עם תותח, רימונים וטנק. איפה ראית תותח, רימונים וטנק? חייל, מה ירד עם רובי פיינבול? אחר כך רואים שאנשים על האונייה עוזרים לו לרדת, תורגלולום. הם מכניסים לו מכות עם אותות ברזל. בשביל לעזור לו לרדת, תורגלולום. כמו שעזרנו לארמנים לרדת ביחד לבורות. עזרנו להם עם אותות ברזל, עם עת חבירה, עם הכל. כי הטורקים זה עם הומני. תתנצלו, תורגלולום. אתם ניסיתם לנקר לחיילים שלנו את העיניים. נו! וכשבא אליך אורח, אתה לא מנקר לו את העיניים? לא. כי אתה בן אדם מנוכר, תורגלולום. אצלנו זה הכנסת אורחים. מוציאים לאורח את העיניים כדי שהוא לא יראה את הדרך החוצה ויישאר. ובשביל מה היו לאנשים על האונייה רימוני הלם ואקדחים? בשביל המסאז'. מסאז'? מסאז' טורקי. נכון, זה קצת חזק, אבל זה בגלל שטורקיה חזקה. טורקיה חכמה. לטורקיה יש כבוד! מוות לישראל! מוות לישראל! אז למה אתם מתקפים... ואני גבוה. אתם יודעים שאני גבוה, ואנחנו יותר טובים ממכם בכדורגל. בסדר, אבל אני אומר רגע. ש... רגע. מה זה? זה המבט של הזעם הטורקי, אתם לא רואים את התמונות שלי. אוקיי, אבל בשביל מה הקריאות מוות לישראל? אתם לא יודעים, מוות לישראל זה בטורקית אהבה ושלום לכל העולם. הבנו, מר ארדואן, תודה לך. מוות גם לכם, לטורקיה יש כבוד, אני גבוה, ותתנצלו. איך יצאתי? עם כבוד, נכון? כדאי באמת שנבין קצת יותר את הטורקים. הרבה מילים בעברית מקורן בטורקית. כן, למשל קיוסק. או יוגורט, או טבו. וגזוז. כן, והמילה הכי ידועה שמקורה בטורקית.